מתחילים עם המופע הגדול של צוות אולימפוס. אתם מתרגשים? רק רגע לפני שנתחיל אני רוצה לומר לכם משהו קטן. לפעמים בחיים אנחנו עומדים בפני אתגרים וקשיים, ולפעמים דווקא כשזה הכי מפחיד זה בדיוק הרגע שלך לסמוך על עצמך ועל החברים שלך, כי הדבר הכי חזק בעולם זאת עבודת צוות. אז תודה חברים, תודה לכם. ועכשיו הגיע הזמן, בואו נתחיל. אני רוצה שתעזרו לי ביחד לספור לאחור. מוכנים? 10, 9, 8, 7, 6, אם אתה רוצה לברוח והכל נראה אפור, יש מקום ותראה אחרת את כל הצבעים של התחלום. אם החיים הם מנהרה של חושך, כמו חידה שאין לפתור, תרים מבט, תסתכל קדימה, העולם יראה לך את האור. תמיד תזכור, ישנו מקום בו אתה לא לבד. תצרח, תקרוא, תשיר, תתפוס, תן לעצמך להיות אתה. כבר לא בצד, לא לבד, כל אחד פה מיוחד. כאן תהיה מה שרצית, לדאוג ביום כולם, להרגיש שייך למשהו, לגלות עולם מושלם. תמיד תזכור, ישנו מקום בו אתה לא לבד. תצרח, תקרוא, תשיר, תתפוס, תן לעצמך להיות אתה. כבר לא בצד, לא לבד, כל אחד פה מיוחד. תצרח, תרקוד, תשיר, תקפוץ, תן לעצמך להיות אתה.